אתם פה במרכז הצעירים של שגיא ויעקב. ברוך השם אתם זוכים ללכת בדרכיו של מרן וגם לראות מעט מאותה הדרך שמרן מסר את עצמו כל השנים. היום ברוך השם כולכם נמצאים פה במרכז גדול, כולכם בני תורה, אבל אני זוכר את שגיא שהוא היה מגיע למרן, לא היה כאלה כמויות, היה מביא איתו תמיד בחור, 2, 3, וכולם לא היו בעלי צורה. הוא היה מביא בחורים עם עגילים באוזן, בחורים עם קוקו, זה היו החברים שלו, והוא באמת היה מוסר על זה נפש. לפעמים גם היה לנו קצת חיכוכים בגלל זה, היו כולם יוצאים, הוא היה מתחבא לנו פה, מתחבא לנו שם, בשביל לא לוותר על ברכה, להכניס אותם, לדחוף אותם. באמת במסירות נפש גדולה הוא עשה את זה. הוא אחד מהיחידים שזכה שמרן כתב בכתב ידו את נוסח המצבה שלו לאחר שקרה האסון. ובאמת היה למרן הרבה צער אחרי ששגיא נפטר, אבל ברוך השם אחיו הרב אילן הלך בדרכיו והמשיך פה את כל העניין של המרכז ופיתח אותו עד כדי כך שבשנים האחרונות היו כמה פעמים שהם באו, היה יום הולדת, היה לפני 8 שנים מרן היה בבית חולים, ואז ארגנו אוטובוסים, באו, עמדו ברחבה של בית חולים והתחילו לשיר שירים, ומרן שמע את זה מהחלון ושאל מי זה, ואמרנו זה ילדי שגיא ויעקב. אמר טוב, הם ידועים, שמם הולך לפניהם. וככה בשנים האחרונות היו כמה וכמה הזדמנויות שכל פעם שהיו מזכירים את ילדי שגיא ויעקב, מרן היה אומר טוב, הם כבר ידועים במעשיהם, הם ידועים במעשיהם. וברוך השם שאתם זוכים פה להסתופף במקום הזה ולהמשיך גם את הדרך ששגיא רצה, אבל בעיקר את הדרך שמרן התווה לנו, ויהי רצון שיעמוד מרומים ויתפלל על כולנו.